הריקוד הבא שלנו, קפטן ג'ק, שר גרי אקשטיין, הריקוד של לוי ברגיל. ברגל ימין לאחור, שימו לב, ימין, 2, 3, 4, צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה, פיסוק פתוח, ולמעלה, קפוץ, 2, התחלה, 3, 2, 4, ו-1, 2, 3, 4, צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה, 1, 2, קפוץ, קפוץ, התחלה, אחורה, 2, 3, 4, צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה, 1, 2, קפוץ, קפוץ, קפוץ. חלק ב', שתי צעדות צימוד, שימו לב, 1 ו-2, סיבוב, 2, 3, 4. שמאלה אותו דבר צימוד, סיבוב, 2, 3, 4. 4 צעדים קדימה. פיסוק סגור, מכאן, שימו לב, מסכלים ימין מעל שמאל, ופונים חצי פנייה. ושוב בימין לצד שני, 3, 4, פיסוק, תסגור, סכל ולפנות, וחוזר חלק ב' פעמיים ימין. 3, 4, וימין. ועוד אחד, סיבוב, 2, 3, שמאל. ועוד אחד, סיבוב, 2, 3, קדימה, ימין, שמאל, ימין, שמאל. פיסוק, סגור, סכל, פנה. 1, 2, 3, 4, 1, 2, ושוב ימין, חלק ב', ו-2, סיבוב, 2, 3, שמאל, ו-2, סיבוב, 2, 3, קדימה, 2, 3, 4, פיסוק, 2, 3, ו-1, 2, 3, 4, מהתחלת הריקוד לאחור ואחורה, 2, לא לשכוח, הריקוד מתחיל אחורה בימין, קפטן ג'ק, בבקשה. אין לו צוות קבוע, וכלל אינו יכול לסחור. שערו הפרוע, אומר שהוא אוהב לשתות. קפטן ג'ק מפליג למרחק כל היום, בלילות העוגן נזרק, זמן לרגום. האורות שמנהל מן היין לבלב על הסיפון רוטן קפטן ג'ק עוצם עין את השנייה בקוס נותן